פרק י"ח. ויהי בשנת שלוש להושע בן אלה מלך ישראל, מלך חזקיה בן אחז מלך יהודה. בן 25 שנה היה ומולכו, ועשרים ותשע שנה מלך בירושלים, ושם אמו אבי בת זכריה. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה דוד אביו. הוא הסיר את הבמות, ושיבר את המצבות, וחרט את האשרה, וחיטת נחש הנחושת, אשר עשה משה, כי עד הימים ההמה היו בני ישראל מקטרים לו, ויקרא לו נחושתן. באדוני אלוהי ישראל בטח, ואחריו לא היה כמוהו בכל מלכי יהודה ואשר היו לפניו. וידבק באדוני, לא סר מאחריו, וישמור מצוותיו, אשר ציווה אדוני את משה. והיה אדוני עמו בכל אשר יצא ישכיל, וימרוד במלך אשור ולא עבדו. הוא היכה את פלישתים עד עזה ואת גבוליה, ממגדל נוצרים עד עיר מבצר. ויהי בשנה הרביעית למלך חזקיהו, היא השנה השביעית להושע בן אלה מלך ישראל, עלה שלמן עשר מלך אשור על שומרון ויצר עליה. וילכדוה מקצה שלוש שנים. בשנת שש לחזקיה היא שנת תשע להושע מלך ישראל, נלכדה שומרון. ויגל מלך אשור את ישראל אשורה, וינחם בחלח ובחבור נהר גוזן וערי מדי, על אשר לא שמעו בקול אדוני אלוהיהם, ויעברו את בריתו, את כל אשר ציווה משה עבד אדוני, ולא שמעו ולא עשו. ובארבע עשרה שנה למלך חזקיה, עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה הבצורות ויתפסם. וישלח חזקיה מלך יהודה אל מלך אשור לכישה לאמור, חטאתי שוב מעלי, את אשר תיתן עלי אשא. וישם מלך אשור על חזקיה מלך יהודה 300 כיכר כסף ושלושים כיכר זהב. וייתן חזקיה את כל הכסף הנמצא בית אדוני ובאוצרות בית המלך. בעת ההיא קיצץ חזקיה את דלתות היכל אדוני ואת האומנות אשר ציפה חזקיה מלך יהודה, וייתנם למלך אשור. וישלח מלך אשור את טרטן ואת רב סריס ואת רב שקה מן לכיש אל המלך חזקיהו בחיל כבד ירושלים, ויעלו ויבואו ירושלים, ויעלו ויבואו ויעמדו בתעלת הברכה העליונה אשר במסילת שדה חובס. ויקראו אל המלך, ויצא עליהם אליקים בן חלקיהו אשר על הבית, ושבנה הסופר, ויואח בן אסף המזכיר. ויאמר עליהם רב שקה, אמרו נא אל חזקיהו, כה אמר המלך הגדול מלך אשור, מה הביטחון הזה אשר בטחת? אמרת, אך דבר שפתיים, עצה וגבורה למלחמה, עתה על מי בטחת? כי מרדת בי, עתה, הנה בטחת לך על משענת הקנה הרצוץ הזה על מצרים, אשר ישמח איש עליו, ובא וכפו ונקבה. כן פרעו מלך מצרים לכל הבוטחים עליו. וכי תאמרון אלי, אל אדוני אלוהינו בטחנו,
הלא הוא אשר הסיר חזקיהו את במותיו ואת מזבחותיו, ויאמר ליהודה ולירושלים, לפני המזבח הזה תשתחוו בירושלים. ועתה התערב נא את אדוני, את מלך אשור, ואת תנה לך 2,000 סוסים, אם תוכל לתת לך רוכבים עליהם. ואיך תשיב את פני פחת אחד עבדי אדוני הקטנים, ותפתח לך על מצרים לרכב ולפרשים? אתה המבלעדי אדוני עליתי על המקום הזה להשחיתו? אדוני אמר אלי, עלה על הארץ הזאת והשחיתה. ויאמר אליקים בן חלקיהו ושבנה ויואח אל רב שקה, דבר נא אל עבדיך ארמית, כי שומעים אנחנו, ואל תדבר עמנו יהודית באוזני העם אשר על החומה. ויאמר עליהם רב שקה, העל אדונך ואליך שלחני אדוני לדבר את הדברים האלה? הלא על האנשים היושבים על החומה לאכול צואתם ולשתות מימי רגליהם עמכם. ויעמוד רב שקה ויקרא בקול גדול יהודית וידבר ויאמר, שמעו דבר המלך הגדול מלך אשור. כה אמר המלך, אל ישי לכם חזקיהו, כי לא יוכל להציל אתכם מידו, ואל יבטח אתכם חזקיהו אל אדוני לאמור, הצל יצילנו אדוני, ולא תינתן את העיר הזאת ביד מלך אשור. אל תשמעו אל חזקיהו, כי כה אמר מלך אשור, עשו איתי ורחה וצאו אלי, ואיכלו איש גפנו ואיש תאנתו, ושתו איש מבורו. עד בואי ולקחתי אתכם אל ארץ כארצכם, ארץ דגן ותירוש, ארץ לחם וחרמים, ארץ זית יצהר ודבש, וחיו ולא תמותו. ואל תשמעו אל חזקיהו, כי יסית אתכם לאמור, אדוני יצילנו. ההצל הצילו אלוהי הגויים איש את ארצו מיד מלך אשור? איה אלוהי חמת וארפד? איה אלוהי ספרוויים, הנה ועיבה, כי הצילו את שומרון מידי? מי בכל אלוהי הארצות אשר הצילו את ארצם מידי, כי יציל אדוני את ירושלים מידי? והחרישו העם, ולא ענו אותו דבר, כי מצוות המלך היא לאמור, לא תענוהו. ויבוא אליקים בן חלקיה אשר על הבית, ושבנה הסופר ויואח בן אסף המזכיר, אל חזקיהו כרועה בגדים, ויגידו לו דברי רב שקה.